היי, אנחנו עכשיו מציעים לכם משהו יפה. קונים את זה במיקי ספרים. כן, ורגע, כמה זה עולה? לא רשום כמה זה עולה, אבל של מיקי אני אראה את זה, אוקיי? דף עד דף אני. כאילו, מדבקה, אוקיי, אני אפתח. אז פה יש... זה מדבקות יפות כאלה. אוקיי, נתחיל מהחלק הזה. פה יש כל מיני פיג'מות שישנה עם החלק הזה, רק פה זה ורוד, ופה זה כתום, כל זה. זאת המדבקה הראשונה, שעון. זאת שעון. פה זה... טוב, אל תראה. אוקיי, פה יש כל מיני מיקי, נסיכה, עוגות, פרחים, כדורגל. פה יש כל מיני... פה יש דברים של נסיכות, צפרדע. חכי, מישהו מתקשר. וזהו. ביי.